אני עידה, שם משפחתי רשקוביץ', נולדתי באוקראינה, באזור ויניצה. איבדתי במלחמה את אימא, את אחות הקטנה שלי, את אחי הקטן, כל קרובי משפחה, כולם נהרגו סך הכל 20 אנשים. אני כבר לא יודעת על מה לחשוב. כשאני חוזרת על הדברים האלה, אז הלב שלי מדמם. העיקר שאנחנו פה. אני מרגישה שאני בבית. השגנו הרבה דברים פה, וגם נתנו למדינה שלנו כמה שיכולנו לתת. הבעיה בוודאי שאנחנו לא בריאים. לי מאוד קשה בתנועה. לבעלי אלצהיימר ופרקינסון. חוץ מזה גילו אצלו גם סרטן. והכי הכי קשה בלב שלי זה שאני יושבת על יד בעלי הרבה זמן במשך היום. נזכרת מי הוא היה, ובוודאי שזה משפיע על המצב רוח שלי. יש לי מתנדבת מארגון לתת, שקוראים לה אירה, שאנחנו ביחסים מאוד מאוד טובים, וזה מרחיק אותנו מהבעיות של יום-יום. זה נותן המון. אנחנו מאוהבות אחד לשנייה. אחת בשנייה. בשנייה. כל הכבוד. בתוך כל הלוז העמוס הזה שיש לי, להיכנס למישהו אחר לנשמה, לבית, לעשות לו, לגרום לו לחיוך, להבין שהוא חשוב לי, לחברה, זה מרגש אותי. זה בן אדם מאוד קרוב אליי, וכשאני רואה אותה, יש לי הרגשה כאילו זה חג בשבילי. וגם בעלי, למרות שהוא חולה, אבל בצורה שלו מחייך כל הזמן. הנה, נכון, הנה הוא אומר, נכון. יש כאן הרבה אנשים שזקוקים לזה, יכול להיות שאנחנו... חסרי אונים. נכון. חשוב מאוד להגיע לאנשים כמו עידה וצבי, ופשוט להעניק להם את הקרן אור הזאת שהיא דיברה עליה. האנשים האלה מארגון לתת, כשבאים, נכנסים לבית, הם מכניסים אווירה חדשה, אוויר חדש, מצב רוח אחר. טוב לי איתם, טוב לנו, לנו טוב איתם. אני קוראת לאנשים להתנדב ולתרום לניצולי שואה.